לכולם, אז באמת תדעו לכם שזה לא אמירה סתם, אלא היא מאוד הייתה חשובה להגיד את זה פה ליד כולם. ותודות עכשיו, כי מגיע תודות לגברת שמנהלת פה את כל העניינים. תודות רבות, באמת עשינו הפקה של 4.5 שעות שאתם רק ראיתם, אבל זה כבר 8.5 חודשים שמכינים. אז לילך וכל הצוות פה, עינת וכולם, באמת תודה לכולם. אני שמחתי משהו להגיד, אביבי? שמחתי? רגע, חכו, שמחתי להגיד משהו, שנייה. סופיה יקרה שלנו, הורים ותלמידים יקרים, תם טקס חג השבועות לשמו התכנסנו כאן היום במופע חגיגי הכולל הבאת ביקורים. אך ברשותך וברשות המכובדים מר יוסי נשרי, ראש העיר, והגברת דוקטור אסתר רגב, מנהלת אגף החינוך, ומר אביגדור ורשה, הרשי לנו לנצל הזדמנות מבורכת זו ולומר מספר מילים ולהגיש גם לך סל ביקורים לכבוד יום הולדתך הקרב ובא. במקרה, כך יצא ביום הולדתך הוא ערב חג השבועות, כידוע, מנהג עתיד יומי ולקרוא את מגילת רות בבתי הכנסת. רות המואבייה, הדמות הבולטת במגילה, אישה אמיצה שהלכה אחר חמותה באמונה שלמה ובמסירות ודבקות במטרה, עד כי זכתה להיות אם לשושלת מלוכה בישראל. סמיכות האירועים הדהדה בנו והזכירה לנו את המילים הנפרצות בהם השתמשה רות, כי אל אשר תלכי אלך ובאשר תליני עליני. סופיה יקרה, היום, בשלהי השנה השנייה לבית הספר, ביום חג תרתי משמע זה, אנו עומדים כולנו נרגשים, מלאי גאווה, על כי הננו שותפים שלה במסע החינוכי אותו הנך מובילה באופן מושכל, עם המון חן, נועם ועוצמה. כל אחד ואחת מאיתנו חשים כי אביגדור ורשה הינו בית גידול להתפתחות והגשמה. בנועם הליכותייך ידעת להגיע לכל אחד ואחת ולהוציא מאיתנו את הטוב שאפשר. אנו מוקירים אותך, אישה יקרה, על אצילות התנהלותך, על דרכייך הנעימות, על השקט, הביטחון ותחושת השייכות, על מדיניות הדלת הפתוחה והאוזן הקשבת, כאשר הכל נעשה בצניעות רבה ותוך תשומת לב והקפדה על כל הפרטים, והכי חשוב, שיהיו מלאי ערכים במחשבה תחילה ומהות ברגש ומתוך אהבה עצומה. כבית ספר צומח ומצמיח, אנו גאים להכריז כי אצלנו, באביגדור ורשה, ההצלחה היא מסע ולא יעד. וכל זאת הודות לה ביחד שידעת בתבונתך ליצור ולייצר כאן כל יום מחדש. מאחלים לך המון מזל טוב, ואת כל הטוב שבעולם שמרי על עצמך בשבילך, בשביל משפחתך ובשבילנו, כי את יקרה מפז עבורנו. איתך ולאורך כל הדרך באהבה רבה, משפחת אביגדור ורשה. תודה. כשאני אומרת שמנהלת לא יכולה לעשות כלום לבד, לזה אני מתכוונת, אבל לא ליום הולדת, לטקס שראיתם, לחיוכים של הילדים, לנסיכות ולנסיכים שעמדו פה, להורים שמגיעים בבוקר בחיוך ויודעים לומר תודה. אני לא יכולה לעשות את זה לבד.
ואני חושבת שעכשיו כל מילה מיותרת. אני מתרגשת, אני חושבת, כמעט כמו שנולדו ילדיי, או ביום חתונתי. אז שוב, תודה. אנחנו נעמוד לשירת התקווה.